נתבקשתי על ידי ארגון בחגבי הסלע, שהם עושים רבות ונצורות למען הדבר הקדוש הזה, העניין הזה של שמירת העיניים, קדושים תהיו. שמעטים יחכמו באמת להיזהר וכל שכן להזהיר. אפילו בישיבות הקדושות, כמה שמזהירים בנושא הזה, הוא עדיין לוקה מאוד מאוד בחסר. וצריך לדעת שכל התורה וכל המצוות, הכל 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 תלוי בראיית העיניים. אדם שרוצה שאת התורה שתהיה חקוקה בלבבו, אם הוא שומר את עיניו מראות ברע, זה כבר פתח גדול. מי לנו גדול מדוד המלך עליו השלום? דוד המלך עליו השלום אמר בתהילים פרק קי"ט, העבר עיניי מראות שווא. כותב הרב קו הישר שווא, זה גימטריה שין זן. חס ושלום, שין זן, שכבת זרע, חס ושלום, על ידי שהוא מסתכל במבטים אסורים, בראיות אסורות. ועוד המשיך דוד ואמר, פלגי מים ירדו עיניי, הלא שמרו תורתך. כותב רבנו יונה בשערי תשובה, לא אמר הלא שמרתי תורתך, הלא שמרו תורתך, שהעיניים לא שמרו את תורתך. אז אם דוד המלך עליו השלום, רגל רביעי במרכבה, ככה התפלל לקדוש ברוך הוא ואמר, פלגי מים כל כך הוריד דמעות שלא שמרו תורתך, על אחת כמה וכמה, שאנחנו נמצאים בצדו צעדנו מלכת ברחובותינו. אדם רק צועד ברחוב, על כל צעד ושעל, אין פרץ ואין יוצאת, אין כלום, לא יכול להרים את עיניו. חס ושלום, אדם כמה שיותר ישקע בתלמודו, כמה שיותר יהיה שקוע בתורתו, כדי שינצל חס ושלום מהדברים האלה. כמו שכבר כתב הרמב״ם, אין מחשבת עריות נמצאת, אלא בלב הפנוי מן החוכמה. אדם לא יכול לחשוב שתי מחשבות, או מחשבה של תורה, או מחשבות אחרות. אנחנו צריכים לדעת שהדבר הזה הוא עיקר העיקרים ויסוד היסודות. החטא הגדול הזה של אדם הראשון, שאנחנו כולנו נמצאים בעולם כדי לתקן אותו, מאיפה הוא התחיל? הכל התחיל מהראייה. וכן על זה הדרך, מצאנו כמה וכמה שחס ושלום בראייה שלהם פגמו, והכל השתלשל מהדבר הזה. אבל אדם צריך לדעת, אתה בשעה שאתה מסתכל חס ושלום, אתה כאילו לא גרע מאיסור של נבלות וטרפות, מאיסור של דבר אחר. אחד שמסתכל חס ושלום על אשת איש, אוי ואבוי, רבותינו אמרו, אשת איש אפילו מכוערת. אם אנחנו נשמור על העיניים שלנו כמו שצריך, אז נזכה לראות בשוב השם לציון ברחמים במהרה, אמן כן יהי רצון. נפשי, נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך.